כל חודש ניסן, זמן של הברכה. אבל, זריזין מקדימין למצוות. ומצווה מן המובחר לברך בראש חודש. לכן המנהג שלנו, המנהג של אבא האהוב, אבא הקדוש רב יורם מיכאל, סבא רב חנניה, ככה אני זוכר, בראש חודש, על הבוקר אחרי הנץ לברך. ואני אגיד לכם, אוסיף לכם, אצל האבא, יום שבקעת אילנות, היינו עושים אותו יום טוב ממש, ממש כמו חג. יום גדול מאוד, וכל הציבור היה מגיע. מגיעים מאות רבות, גם במהיר לארץ תבואו, תראו גם יבואו 5,000 איש, יהיה ברכה במקום וזמן, ותראו זה מעמד מרגש מאוד, ומיוחד מאוד, כמו שנראה בסמוך. לכתחילה, צריך שיהיו שני אילנות שהוציאו פרח, ואפילו ממין אחד. איזה אילנות? אילנות פרי. ולא אילנות? סרק, יפה מאוד. פה השבח של הפירות. זה גם עוד נקודה של מוסר השכל וחיזוק לאדם וגם העידוד. העצים האלו שעכשיו מוציאים פרחים. אתמול היה להם שלכת. שעברת לפני חודשיים בשטח, איך ראית אותם? עצים יבשים, בלי עלה אחד, הכל רקוב, הכל נובל. עוד בא למטע, גזם אותם, כל הגזם, דיקק אותם. מה אמרת? הלך על העץ הזה, אה? עכשיו נגיעה פריחה חדשה, תקופה חדשה, עלים חדשים, יבול חדש. איזה יופי. אומרים לאדם גם, אומרים עליך הם קשים. אתה עובר שלכת? תשמח. אתה יודע למה? כי אתה לפני הפריחה החדשה. כי האדם עץ השדה.